חתך, עוצר, זה הרעיון. זהו, הלאה, שני, קדימה, קדימה. הלאה. יותר מדי מישמש, מתי זה ייגמר? מדהים. קדימה, בשבילו. יותר מהתקיפות נורמליות. הלאה. עשיתי זה מצלם גרוע. הלאה, דחיפה. שתי ידיים דחיפה. השתלטות כמו שצריך. איך משתלטים על איראן? השתלטות. לא איבדת לי אותו. אתה הורד איתו להזיקת קרקע. חוזקים בקרקע. מפיל אותו, איבדתי בן אדם. ולנצל הזדמנות. אתה עם הגב לקיר, לאן תבוא?